טוב, מה לעשות? זה יהיה יפה. יפה. בטח. טוב, זה עכשיו צבע חום. בן אדם רוצה את זה לבן. הוא צודק, הצבע ממש כאל העיניים, שחור. לא נעים, אז נהפוך לו אותו לבן מבריק. וירגיש כמו בבית מרקחת. אז בואו נראה את התוצאות. צלם. אוקיי, זה גם הוא. אפילו הבחור שם איזושהי תמונה וזה נראה לבן. ראיתם איך זה היה לפני כן? בצבע חום זוועתי. זה נראה חדש, ואפילו כמעט יבש. שימו לב שאני מדבר בזה. פשוט שירותים חדשים. סלחה, בא לי להתפנות אפילו מרוב שזה נקי, אבל... אוקיי, עד כאן. אבל זה נראה חדש. תסתכלו איזה יופי. צודק? אמת, מרוצה מאוד מאוד, אין מה להגיד עבודה. אתה מרוצה? אני יכול? אתה חייב להגיד שלפני שהגעת הייתה, היה זוועה. אוקיי. וגרמת לי לחיוך ענק, ואני לא יכול. אתה מאוד נכון טוב. מאושר ובן אדם אמין והוגן, וממליץ. תודה. אתה גם בן אדם טוב, אין ספק. יפה, באמת. אבל יש לך טעם. אדיר. אדיר. אני מאמין שתעשה עוד כמה שיפורים קטנים, קשקושים קטנים, זה יהפך להיות, אבל זה כבר יפה. אני חושב שאין פה...